4 heures, je suis restée 1 heure, c'est bien. C'est sympa, c'est encore le soleil. וכן, בא לי לפעמים אייפון, כאילו, מה קרה? אפשר לחשוב, מה קרה? זה לא שאני בפרסק, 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 זה לא שאני לא מרנת את הקאפ, לא נעשה. באמת שבצילום, אני גם רוצה איך? אמרתי באמת שבצילום. כן. לעתים הרבה יותר משל בכלל. את מצלמת גם? כן. אה, טוב לדעת. אז עכשיו את צדה או שאת במקרה? מה? עכשיו את צדה, אני ממש סקרן, כאילו, את צדה או שאת במקרה עוברת ו... אני תמיד עם המצלמה, אני... ומסתקרנת, יופי. דבר נפלא. מגלים דברים מדהימים. כן. אפילו לא אמנות, סתם כזה שאריות של כל מיני דברים. כן, כן, בפירוש. עכשיו אני מצלם אותך. אותי? מה זה היה? מה זה היה? גם אותי מצלמים נכון, איך? זה האמן הזה No Hope או שזה... לא, אבל יש לי אתר ביוטיוב ואני מעלה לשם סרטונים. רוצה את הכתובת? אפשר? יש לך פייסבוק? ככה, תראי גם את עצמך. יש לי גם פייסבוק. אז עדיף פייסבוק, לא? ואז עדיף פייסבוק. אני הרבה יותר ביוטיוב מאשר בפייס. הבנתי. לך תדע, עניין של אטרקציה כזאת או אחרת. אנשים קוראים לזה כימיה, אבל זה לא ממש... בואי אני אסגור.
בכלל.